גוי שקנה קרקע בארץ ישראל וזרעה בשביעית, פירותיה מותרים, שלא גזרו על הספיחין, אלא מפני עוברי עבירה, והגויים אינם מצווים על השביעית כדי שנגזור עליהם. ובכן, הרמב״ם כותב, גוי שקנה קרקע בארץ ישראל, הספיחים שגדלים בקרקע הזאת מותרים. מה זה ספיחים? ספיחים זה דבר שגדל מאליו. בעל כפתור ופרח, רבנו יצחק אשתאול הפרחי, מקשה כאן על הרמב״ם כמה קושיות. אומר, התחיל הרמב״ם לדבר איתנו בגוי שזרע, גוי שקנה קרקע וזרע אותה. מה שאדם זורע זה לא ספיחים. מה שגדל מאליו זה נקרא ספיחים. כלומר, הרמב״ם מדבר כאן במה שגדל מאליו. היה צריך לומר, שגוי שקנה קרקע, מה שגדל מאליו, שם המותר. אבל אומר, זה גוי שקנה קרקע, הוא זרעה בשביעית פירותה המותרים. שאין איסור ספיחים, נוהג אלא... טוב, אתה מדבר בספיחים, אתה מדבר בזריעה? זה הקושיה אחת. ועוד, אם נאמר שהרמב״ם סובר שגוי שקנה קרקע בארץ ישראל, אז אין בקרקע הזאת קדושה, הלא זה מחלוקת בגמרא. יש מחלוקת אם יש קניין לגוי להפקיע את ארץ ישראל מקדושתה או לא. מה הכוונה? גוי שקנה קרקע בארץ ישראל, האם הקרקע הזאת פקעה ממנה הקדושה של הארץ? אין בדינים שתרומות ומעשרות, קדושת שביעית, כל המצוות שתלויות בארץ? או גוי שקנה קרקע אין לו כוח להפקיע. זה מחלוקת בגמרא. וקיימנן, כותב הכפתור הפרח, קיימנן כמאן דאמר, שאין קניין לגוי להפקיע. זאת אומרת שההלכה היא שאם גוי קנה קרקע בארץ ישראל, עדיין היא עומדת בקדושתה. אז אם ככה, מדוע זה, כותב לנו הרמב״ם, שאין קדושת שביעית בפירות של הגוי, פירות שלא מותרים. ועוד מעריך הרבה להקשות קושיות רבות על הרמב״ם. ליישב את הקושיות שלו, יש לנו כאן שני תירוצים. שני מהלכים להסביר את הרמב״ם. מהלך אחד זה המהלך של המערי קורקוס, רבנו יוסף קורקוס. הוא אומר, אכן כן, כאן לא מדברים בפירות של ישראל, כאן מדברים בקרקע של גוי, גוי שזרע את הקרקע. הפירות שלו מותרים. מה הכוונה מותרים? מותרים באכילה. מותרים באכילה, אבל צריך לנהוג בהם קדושת שביעית. ואין בהם משום איסור ספיחים. מה הכוונה בזה? שאפילו מה שהוא זרע במתכוון, גם כאילו עשו משום ספיחים. כי מה זה ספיחים? ספיחים זה, גזרו את זה חכמים שלא נאכל מה שגדל מאליו, זה רק בירקות ותבואה, זה משום אלה שהיו עוברים עבירה. מה היו עושים? היו הולכים וזורעים בידיים, ואומרים שזה גדל מאליו. אז לכן באו חכמים וחסמו את הפרצה הזאת. גם מה שגדל מאליו אסור. אז אין לו במה לקלוט עכשיו, הוא לא יזרע בידיים. כל זה שייך בישראל, שהוא בעל הקרקע. אם תתיר לו לאכול ספיחים, אז הוא יזרע בידיים. אבל בגוי, מה שייך העניין הזה? גוי לא עמד בהר סיני ולא קיבל תורה, והוא לא מצווה על השביעית, והוא שזרע בקרקע בשביעית לא עשה שום איסור. גוי שזרע בקרקע, אפילו שזה בארץ ישראל, ויש קדושת שביעית בקרקע, אבל הגוי עשה איזה איסור, הוא מצווה להשבית את הקרקע, ושב את הארץ שבת להשם, השביעית תשמיתנו נטשתה, זה שייך לגוי? זה לא שייך לגוי. הגוי לא שייך במצוות האלה. לכן, מה שהוא זורע בידיים, זה כמו ספיחים. וכמו שלא שייך לגזור ספיחים לגבי גוי, אז גם מה שהוא זרע בידיים הכל יותר. וזה לכוונת הרמב״ם, מה שאומר שהפירות של הגוי שזרע, אפילו מה שזרע בידיים, כל השדה התמלאה יבול חדש של פירקות וקטניות שהוא זרע אותם במתכוון. הכל היתר. היתר אכילה יש בזה. אבל הנה חינמים. לא פקעה קדושת הקרקע ממנה, והקדושה של השביעית נוהגת, ולכן תנהג בפירות האלה, הפירות, הרקות האלה, תנהג בהם קדושת שביעית. ויש לנו כאן חידוש מההלכה הזאת, שיש קדושת שביעית בירקות. כי בדרך כלל, בירקות אין לנו קדושת שביעית. מה הכוונה עם קדושת שביעית? הם אסורים באכילה. אז אין את ההתנהגות של קדושת שביעית שיש בפירות, שלא תסחור בהם, שלא תפסיד אותם. זה שייך רק בפירות, כי בירקות אין לך בכלל יותר אכילה. אסור לאכול את הפירות. אבל כשזה בא מקרקע של גוי, אז הירקות מותרים באכילה. אלא מה שתנהג בהם, מנהג של קדושת שביעית. לא תעשה מסחר עם הפירות האלה, לא תוציא אותם מארץ ישראל לחוץ לארץ. כל דיני קדושת שביעית נוהגים גם בירקות הללו. זה שיטת המערי קורקוס. אז מותר לקנות אותם מהגוי? מותר לקנות אותם מן הגוי, רק צריך להיזהר לא לעשות מסחר בפירות האלה. קנה אותם בדרך לא, דרך עקיפין תעשה. טוב, זה שיטת המערי קורקוס. אבל מהר"ן הכסף משנה, יש לו דרך אחרת בהבנת דברי הרמב״ם. מהר"ן תופס בדעת הרמב״ם
שהרמב״ם סובר שבאמת כל הפירות האלה הם היתר גמור ואין בהם גם קדושה טבעית הם בהם. ואם תקשה על הרמב״ם, הלא כמלן אין קניין הגוי להפקיע? מה הכוונה אין קניין הגוי להפקיע? כוונת הגמרא שגם, שלא תחשוב שאם יבוא ישראל אחר כך ויקנה קרקע מגוי, גוי קנה קרקע בארץ, אחר כך בא ישראל קנה את זה ממנו, תגיד, אין בקרקע הזאת אין קדושה טבעית. למה? כי מה שעברה תחת בעלים של גוי, אז פקעה ממנה קדושתה, וכעת זה כמו כיבוש יחיד, וכיבוש יחיד אף שם הכיבוש, ואין בזה קדושת ארץ ישראל. זה הפירוש, אין קניין לגוי להפקיע. אבל בשעה שזה עדיין תחת הבעלות של הגוי, באותה שעה ודאי שאין בזה קדושה. מה שייך להגיד שיש קדושת ארץ ישראל בקרקע שהיא תחת בעלות גוי. אין שם קדושה באותה שעה. יש לנו לצערנו הרב, המצב הזה הוא הלכה למעשה, כל כך הרבה קרקעות בארץ, הם לא שייכים ליהודים. יש קרקעות רבות בארץ ישראל, הם תחת הבעלות, או של המוסלמים, הערבים, או של הכנסייה, הכנסייה יש לה אדמות בארץ. מלא. בליסור, כן, הרבה הרבה הרבה. גם במקומות יישוב וגם במקומות חקלאים, במקומות של חקלאים. המדינה חוכרת את זה, משלמת חכירה לכנסייה. חכירה, זה הדרך. אז אם כן, יש לך קרקעות רבים שהם לא נמצאים תחת בעלות ישראלית. נמצאים תחת הבעלות של הגויים. לפי מרן, הכסף משנה, אומר מרן, מה הכוונה, אין קדושת, אין קניין הגוי להפקיע? הכוונה, כשאני אחזור ואקנה את הקרקע ממנו, אז חלים עליה כל הדינים של קדושת ארץ ישראל. אבל בעודנה הקרקע תחת הבעלות של הגוי, באותה שעה, אין בקרקע הזאת קדושת ארץ ישראל לעניין הדינים האלה שאנחנו לומדים כאן. ולכן, הנה חינמה, הפירות שגדלים בקרקע של גוי, הם מותרים בהיתר גמור, אין בזה איסור ספיחים, לא שייך ספיחים בזה, זה לא קדוש בקדושת שביעית, אין בזה איסור, כל דיני השביעית, כל המנהג שאנחנו נוהגים, קדושת שביעית בפירות, לא שייך בפירות האלה. אתה רוצה להוציא אותם מחוץ לארץ, אתה רשאי, אתה רוצה להסתחר בהם, אתה רשאי, אתה רוצה להפסיד אותם, אתה רשאי. דין הפירות האלה כדין פירות נוכרי. יבול נוכרי, יבול של חוץ לארץ, כאילו. כאילו זה חוץ לארץ כעת. אם אני אחזור ואקנה את הקרקע הזאת מידי הגוי, יחזרו כל דיני ארץ ישראל, כל קדושת ארץ ישראל, יחזרו לקרקע הזאת. ונפקה מילה גם כן, בין שתי השיטות האלה, האם יהודי יכול לעבוד בקרקע הזאת או לא? לפי המארי קורקוס, גם המבית, נחלק עם מרן הבית יוסף, המבית היה בדורו של מרן. המבית ראשי תיבות, רבנו משה בן יוסף טירני. הוא היה גאון עולם, היה בדורו של מרן, והייתה ביניהם מחלוקת עצומה בין המבית למרן, מה הדין היבול בזמן הבית יוסף והמבית, רוב הקרקעות בארץ ישראל היו תחת ידי הערבים. כמה היה היישוב היהודי? קטן מאוד. היה קצת יהודים בצפת, קצת יהודים בירושלים. זה הכל. רוב הקרקעות, 90%, אולי 99% מהקרקעות בארץ ישראל באותם הימים, היו בבעלות נוכרי, בבעלות של גויים. ופרצה מחלוקת אדירה בין מרן הבית יוסף לבין המבית. מה הדין של הפירות האלה? האם יש בהם קדושת שביעית או אין בהם קדושת שביעית? המבית תפס להלכה כמו שיטת המארי קורקוס בדעת הרמב״ם ולמד שיש בפירות האלה דיני קדושת שביעית וצריך להקפיד אפילו שאתה קונה מגוי קרקע של ערבי אין קניין הגוי להפקיע רק הספיחים מותרים, זה הכל אבל קדושת שביעית חייבים לנהוג בזה ככה כותב המבית ומראה לבית יוסף שם בשאלות של תבקת רוחל מתווכח איתו, הוויכוח ביניהם ויכוח עצום, מי שיקרא את התשובות האלה תשובות ארוכות וכל אחד מביא ראיות לכאן ומביא ראיות לשם. סופו של דבר, שמרן הבית יוסף עשה בדין מיוחד, שישבו ודנו בנושא הזה, וכל הבדין שלו של מרן, הסכימו איתו עם מרן הבית יוסף, שאין קדושת שביעית בפירות שגדלים בקרקע של גוי. הנפקה מינה זה לעניין מעשרות. כי אם נאמר שהפירות יש בהם קדושת שביעית, לא עושים בהם מעשרות. למה? כי פירות של שביעית הם הפקעתה דמכה, הם הפקר. אין חיוב תרומות ומעשרות בפירות של הפקר. תורה אומרת, עשר תעשר את כל תבואת זרעיך, שזה שלך, תעשר. מעשר דגניך, תירושך, יצהריך, שלך, תעשר. אבל של הפקר, אתה לא צריך לעשות תרומות ומעשרות. פירות של שביעית מהם, הם הפקר. כיוון שהם הפקר, אתה לא עושה בהם תרומות ומעשרות. הפקר רק מיהודי אבל. אז כשהתורה הפקיעה, הפקעתה דמלכה, פירוש התורה הפקיעה. התורה הפקיעה את זה. אם אתה אומר שיש קדושת שביעית, אתה אומר שזה הפקר. זה הפקעתה דמלכה. אפילו אם הבעלים לא מפקרים, זה לא משנה את הדין שלהם. הדין שלהם זה דין של הפקר. מי הפקיר את זה? השם. הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הפקעתה דמלכה. מלכה
מלך העולם, קדוש ברוך הוא, הפקיע את הקרקעה, את הקרקעות הללו, והפקיר את הפירות הללו. אז לא נוהג בזה דיני תרומות ומעשרות, זה של הפקר. אבל אם תאמר שלא נוהג קדושת שביעית בקרקע, אז נוהג בזה דיני תרומות ומעשרות. כלומר, כשהיהודי קונה מן הגוי ונתמרח אצל היהודי, אם נגמרה מלאכתו על ידי יהודי, זה חייב תרומות ומעשרות מדרבנן. אז זה הוויכוח שהיה בין מרן למבית. שהמבית היה אומר שהפירות הללו פטורים מתרומות ומעשרות. למה? כי יש בזה קדושת שביעית. ומרן הבית יוסף היה אומר שיש בפירות הללו דיני תרומות ומעשרות משום שאין בהם קדושת שביעית. והוויכוח הזה ניטש. הוויכוח חזק מאוד, קשה מאוד. בסופו של דבר, מרן אסף את כל הבדים שלו ועשו חרם. גזרו בגזרת נחש, נידוי חרם ושמטה.